קוראים לי דוגו. זה שם מצחיק, דוגו. מה אני יכול להגיד? אני בחור מצחיק. למרות שאני סבא וסבא רבא כבר. אני עדיין כזה. אבל הסיפור שלי לא מצחיק. נולדתי בהונגריה, בעיר נירגיהאזה, ב-1930. אני מעיר כ-60,000 תושבים. היו שם כ-5,000 יהודים. לאמא שלי קראו לה גולדליה, בהונגרי קראו לה גיזי. לאבא שלי קראו מאיר, היה לי אח שלי שמואל, הייתה לי אחות. קראו לה רחל, ועוד אחות קראו לה אסתר, ארנו. אנחנו, בניגוד לרוב היהודים, לא היינו גרים מסביב לבית הכנסת. אנחנו היינו גרים קצת מחוץ לעיר. להורים שהיה חשוב שנלמד לא רק בבית הספר, נלמד גם בתלמוד תורה. באמת, אני לא אהבתי ללכת לתלמוד תורה. אגיד לכם למה. המלמד, יושב עם הקל ארוך, רק זזת, תכף קיבלת מכות. ומי שלמד בתלמוד תורה, הייתה מין חובה פיות. אז היה לי פיות מאוד קצרות. לגלגל אותו אי אפשר שהוא קצר. לשים מאחורי אוזניים אי אפשר שהוא קצר. ברור שאת הפיות שלי ודאי לא אהבתי. הייתה לנו חנות מכולת. והיו שם גם חנויות של לא יהודים, תמיד העדיפו דווקא לקנות אצלנו, קנו בהקפה, מאוד מאוד אהבו אותנו, משהו מיוחד. באמת שאימא שלי גם תמיד אמרה, אין לנו שום בעיה, אם יהיה איזושהי בעיה, השכנים שלנו יגידו עלינו, גם כולם קנו אצלנו, כולם. אין ספק שהייתה בין אמא שלי, אבא שלי, גם לא פלא שהייתה אהבה גדולה. באמת, אבא שלי היה כל כך בן אדם נוח, ואבא שלי, הוא היו בשנים הטובות, הוא היה מנהל חשבונות בחברת של. כשהתחילו כבר החוקים נגד יהודים, אז ממש שפיטרו אותו, וזה כבר היה ב-1939, פיטרו אותו. אבא שלי חיפש כל מיני עבודות, חיפש, אבל לא היה לו הרבה זמן לחפש עבודה, ישר גייסו אותו. יחסית החיים הידי טובים, לא עלה בדעתנו מה שמחכה לנו. אנחנו מרגישים שיש מלחמה, איך מרגישים? פשוט מאוד יהודים עשירים, במיוחד מפולין, ברחו מאירופה, וזה היה ב-1939, קיבלנו אותם מאוד מאוד יפה. אבא שלי חייל בצבא ההונגרי עד 1939, כשפרצה המלחמה, יהודי כבר לא נטו להיות חיילים, רק לקחו אותם לעבודת כפייה. עכשיו 1941, בפסח מגייסים אותו לעבודות כפייה, כל הזמן הוא היה בשטח הונגריה, היה מגויס עד 1941 דצמבר. מובן חופשה הוא לא קיבל, אנחנו עדיין יכולנו לבקר אותו. אבא שלי משתחרר הביתה עד 1942 פסח. אנחנו מתיישבים לליל הסדר, נכנסים אנשי משטרה צבאית, אומרים לאבא שלי, תוך 5 דקות תהיה מוכן. אבא שלי ידע שיבואו לקחת אותו, לקחת את הארגז הצבאי שלו, והיה מגויס, תקשיבו טוב, מ-1942 פסח עד 1944 מרץ. שנתיים רצופות אבא שלו בבית, כל הזמן הוא נמצא בקייב, בירת אוקראינה. אחרי זה הרוסים דוחסים החוצה את הנאצים מאוקראינה, כל החטיבה היהודית הזאת חוזרת להונגריה ב-1944 מרץ.
ב-19 למרץ 1944, הנאצים כובשים את הונגריה. אמא שלי לא רצה מהר לגזור את הפיות שלי. עד שאמא ראתה, אין לה ברירה, גזרה את הפיות שלי. מובן שאני הרגשתי הקלה, עכשיו כאן לא יכירו שאני יהודי. אבל תדעו לכם, זה יותר מ-70 שנה, אני לפעמים מרגיש על הפנים שלי את הדמעות כשאמא שלי גזרה את הפיות שלי. אנחנו מתקרבים כאן לחג הפסח 1944. בערב פסח אופים מצות מיוחדות נקראת מצות מצווה. אבא שלי היה חשוב שתהיה לנו מצות מצווה. אני מצליח לקוף את המשמרות הגרמנים, מגיע למקום הביתה עם מצות מצווה. תראו לכם, שנה החמישית של המלחמה. אנחנו עדיין בבית שלנו, ישבנו לליל הסדר. על אף המלחמה לא היה חסר לנו שום דבר. ממשיכים לקרוא את ההגדה, יש שם פסוק שאומר לא אמות כי אחיה ואספר מעשי אלוהים, יסור ישראל נהיה על המוות לא נתנני. אבא שלי אומר את זה ככה בבכי, לא בדיוק הבנתי מה הבכי הנוראי הזה. אז אבא שלי רצה שלא רק נגיד את ההגדה, גם נבין אותה. אז אבא שלי מתרגם את זה, אח שלי ואני למדנו בתלמוד תורה, מתרגם את זה ליידיש. אחיות שלי רדו הונגרית, הוא מתרגם את זה להונגרית. ובאותו הלילה הייתה זעקה אצלנו בעיר. בבוקר חג, רוצים להגיע לבית הכנסת, אי אפשר כבר להגיע לבית הכנסת. כל העיר הייתה פקוקה. היות ואצלנו הייתה עיר מחוזית, פינו כמה רחובות מסביב לתלמוד תורה, את הלא יהודים שיקנו אותם בבית של יהודים, וכבר בחל המועד פסח 1944, מתחילים להביא את יהודים מהכפרים. גם אנחנו מקבלים הודעה להיות מוכנים שלמחרת הפסח ייקחו אותנו לגטו. למחרת לפנות בוקר נכנסים אנשי ז'נדרמריה. נכנסים, הוא אומר, תשימו על השולחן כסף וזהב. האמא שלי אומרת, איזה כסף, איזה זהב. פתאום הוא מגלה על אצבעות של אמא שלי טבעת נישואין. הוא צועק לאמא שלי, תוריד את הטבעת. אמא שלי אומרת, טבעת נישואין, אני לא מורידה. אם את לא מורידה, אנחנו נוריד לך את זה בכוח. כבר קופצים על השניים אחרים, מורידים את הטבעות מהאצבעות שלה. כמובן אימא שלי פורצת, מובן בבכי נוראי, איך אנחנו ילדים, איך רועדים, איך משקשקים. אז אבא שלי עם החיוך המקסים שלו ניגש אל אימא שלי, אומר, גולדה, אל תבכי, בגלל זה אני לא אתגרש ממך. איש הנאצי צועק, מהר תסתלקו מהבית. אבא שלי אמר, בואו ילדים, תיקחו את החבילות שלכם, נשקנו את המזוזה ויצאנו מהבית. מובן שיותר לא חזרנו לבית הזה. לוקחים אותנו לגטו, מובן גם אותנו, דוחסים אותנו לחדר אחד, 12-15 נפשות בחדר אחד. אנחנו היינו סך הכל 6 שבועות בגטו, וב-1944 חג השבועות חל ביום ראשון ויום שני. אנחנו ביום חמישי אומרים לנו כבר במסדר בוקר איך נשב בקרונות, ושאלנו מה עם החבילות, אין לכם מה לדאוג, את החבילות כבר יביאו אחריכם. מגיעים ממש בליל שבת לתחנת הרכבת, שם חיכו הקרונות של בהימות, ואני ברגע זה נמצא בתוך הקרון. אני לא ידעתי אז שאני פעם האחרונה ביחד עם המשפחה שלי, עם אבא שלי, אמא שלי, האח שלי, אחיות שלי, גם הדודה שלי עם הבן שלה. ככה נסענו לבירקנאו, 90-100 אנשים בקרון, בלי אוויר, בלי אוכל, בלי מים, בלי תקווה. וביום ראשון אחרי הצהריים, יום ראשון חג השבועות 1944, אנחנו מגיעים לבירקנאו. פותחים את הקרונות, כולנו כבר בהלם נוראי, לא קולטים שום דבר, ואז דוחסים אותנו למטה, מסתדרים בטור גברים לחוד ונשים לחוד. אין לך זמן להגיד אמא שלום או משהו. אני הצלחתי לעבור את הסלקציה הראשונה, אבא שלי ואחי לוקחים אותנו לבית המרחץ, אז מתנפלים עלינו ספרים עם תער ביד, מורידים את השערות מכל חלקי הגוף. ביום שני למחרת
קיבלנו את הבגדים, בגדים עם פסים. אבא שלי ואחים מחפשים אותי עד שמצאו אותי. פתאום אבא שלי רואה את הבן 14 שלו, רואה אותי בבגדי אסיר, איך זה היה נראה. למחרת יום שלישי, למחרת חג השבועות, אנחנו יוצאים מבית המרחץ. לפניי קרמטור מספר 4, אני אומר לאבא שלי, אבא, יצאנו מהגטו ביום שישי. אז לא אכלנו, לא שתינו, לא ישנו. מה זה צריך להיות פה? הריח של גופות חרוכות ולאבות הנוראיות האלו. אבא שלי אומר לנו, בנים יקרים, כנראה הגענו פה לגיהנום, צוואה לאליכם. אתם חייבים לעשות כל דבר בשביל לשרוד. אתם חייבים לחזור הביתה, לספר לכל עולם בכל עולם מה שהנאצים עוללו לעם ישראל. ובבירקנו, או שמשמידים אותך תכף, כמו אמא שלי, אחיות שלי, או שלקחים אותך עם טרנספורט לעבודה, ועושים שם סלקציה. אז אבא שלי ואחי, הם יוצאים עם טרנספורט לעבודה. אבא שלי ואחי, הם מגיעים לבוכנוולד, עבדו נורא נורא קשה בהתחרושת לתחמושת. אני נשאר בבירקנו עם עוד כ-4,000 ילדים, גיל 14-15, בתוכם 30 חברים שלי מבית הספר, מהכיתה ומהתלמוד תורה. אז ראיתי בן 14 וחודש. חיפשתי עבודה, למזלי, חיפשו ילדים לעבודה לשייס קומנדו. קיבלנו מיכלית ביוב כזה גדול, והלכנו כל יום לנקות את הבתי שימוש. את הביוב הזה שפכנו בין קרמטורים 4 ו-5, ואנחנו כל הזמן 20 ילדים, תמיד היינו שרים ביידיש, בפולנית ובהונגרית. כשהגענו ליד קרמטור מספר 5, יש שם איזו חורשה, ועומדים שם מאות יהודים, עומדים שם מחכים שיתפנה מקום בשביל לרצוח אותם. ואנחנו יודעים מה מחכה להם. אז אומר לנו מנהל עבודה, ילדים, עכשיו תשאירו חזק, שלא יחשדו, הולכים לרצוח אותם. ומה שרנו? אגיד לכם, מה אנחנו שרנו ביידיש? שרנו. וייליך ביניי דלה, זינגך מראי לי דלה, וייליך ביניי, זינגך מראי לי. בגלל שאני יהודי, אני שר שיר, אני שר שיר לעודד אותם. מובן שאשי אסס עם כלבים וסוסים שומרים עליהם. אנחנו רק עושים את הסיבוב, שעתיים, שלוש, מובן שהחושה הריקה, היהודים יצאו כבר לדרך ארובה. היינו בכל צריף כ-600-700 ילדים. הנאצים עשו מה שעשו. הסבל היומיומי שלנו זה היה בעיקר מהעוזרים. מי אלו העוזרים האלו היה קפואים אחרי על הצריף. רובם היו שודדים, אונסים, רוצחים, דן אותם למוות במדינה שלהם, שם אותם להיות אלים היהודים. אין להם שום בעיה לרצוח יהודים. אני עובד בשייס קומנדו, אני עד הברכיים בתוך הצועה בפנים. אני ממלא בדליים את הצועה, מעביר מיד ליד ל-20 ילדים, שופכים את זה במיכלית. לא מתרחצים, לא מחליפים בגדים, לא באותו היום, לא באותה שבוע, לא באותה חודש. ואז אנחנו מתקרבים כבר לראש השנה 1944. בא מנגלה עושה סלקציה, בוחר כ-1,200 ילדים, 1,200 ילדים נמוכים. מהכיתה שלי, 30 חברים שלי, 5 הם היו נמוכים, סוגרים אותם בשני צריפים, 11 ו-13. ובלילה מחרת ראש השנה נכנסות מסעיות, ממיסים 1,200 ילדי ישראל. שומעים את הזעקות הימים, אבא, אמא, תתה, מאמה, במיוחד הזעקת שמע ישראל. נשארנו כ-4,000 ילדים, כ-2,600. בערב יום הכיפורים 1944, בא דוקטור מנגלה, עושה סלקציה שנייה. אני מצליח לעבור את הסלקציה השנייה, שלקחו עוד 1,200, וביניהם עוד 25 חברים שלהם בכיתה. למחרת יום הכיפורים, כשפותחים את הצריפים שלנו, אני רץ לבלוק 24, אני בהלם נוראי, הצריף הוא ריק. אני רץ לבלוק 26, הצריף הוא ריק, ואני יורד קרמטורים 3, עם הלהבות הנוראיות האלו, ואני רואה את החברים שלי, דוד, משה, חיים, יהושע.
אם הייתי אי פעם מיואש, כל כך הייתי מיואש. אמרתי לעצמי, דוגו, תקפוץ על הגדר החשמלי, תתפטר מהחיים. אבל אבא שלי, אני לא יכול לעשות את זה. אבא שלי, יש לי ציווי מאבא שלי, אני חייב לשרוד. אז פתאום אני מגלה, עומדים לא רחוק ממני, קבוצת אנשים מבוגרים, ניגשתי, מי אתם? באנו מטרזנשטט, מקבלים מספר על היד, יוצאים עם טרנספורט לעבודה. משום מה, עשיתי איזה חושבים, קופץ פנימה, לקחתי לי איזה שם רימבה, כברי שלא יודע למה, אז אני מקבל פה את המספר הזה, פה למעלה. B12042, דוקטור מנגלה חשב אחרת, בא אחרי הצהריים, יבדוק את הטרנספורט. מה שאני עשיתי, עשו את זה עוד כ-20 ילדים, מה שעשו, מחזירים את אותו המקום שקיבל את המספר, המספר מחוק, קראו את הכרטסת, הביטוח חיים שלי הלך, וב-1944, בשמחת תורה, אנחנו הולכים ברגל לקרמטורים 5 מבלוק 11. וברגע זה אני נמצא עם כ-500 ילדים בתוך הקרמטורים 5. ומנגלה פתאום היה צריך ילדים לעבודה. בוחרים 50 ילדים, אני בין ה-50, עומדים בקרמטוריום. מישהו היה מאמין שמפה אפשר לצאת חי? אחד החברים שלי, עבדתי ביחד בשייס קומנדו, קופץ בתור ילד 51 ולא מחזירים אותו. הזונדר קומנדו שעבדו שם בשריפת הגופות עוברים בינינו. ילדים, אתם כבר ניצלתם, דוקטור מנגלה צריך אתכם לעבודה, אנחנו חוזרים למחנה הצוענים, נשארנו כ-400 ילדים. למחרת שהלכנו, בחשבה מנגל, הלכנו לעבוד בתפחי דמה, אז קיבלנו את המספר הזה. הלכנו עם בירקנאו לאושוויץ, תחנת הרכבת, הביאו לשם את תפחי דמה, היינו צריכים לקחת שני ילדים אלונקה, למלא את זה עם תפחי דמה, לשפוך בשדה, לחסות את זה עם קש, עם אדמה, לא יקפה. עד 18 לינואר 1945. יוצאים מצד המוות מבירקנאו, הולכים 3 ימים בלי לעצור. הולכים עם עיניים עצומות, לא יכול לפתוח את העיניים שלי מהשלג הכבד הזה והרוח החזקה. אני חולם ואני בוכה. על מה אני בוכה? אני בוכה על זה שאמא שלי שלחה אותי לבית הספר, לתלמוד תורה עם אוכל. כל כך לא אהבתי ללכת. הנה פה אני במצד המוות הנוראי הזה. ואמא שלי תמיד סיפרה סיפורים על ארץ ישראל. היא תמיד סיפרה כל כך טוב בארץ ישראל, שבירקה לחמניות גדולות על העצים. אמא שלי אומרת, דובד, אתה תהיה רעב, תוריד בירקה למי העץ. ועל זה אני חולם במצד המוות. מתחנן לאמא שלי, אמא, תני לי בבקשה, עכשיו בירקה לאחד. אמא שלי אומרת, דובד, אני לא יכול לתת לך, רק כשנהיה בירושלים, בארץ ישראל. ואני ממשיך לבכות לה, אבל לא עוזר שום דבר. אז אני מתעורר מהחלום היפהפה הזה, מהחיבוק של אמא שלי, ממשיך לצעוד. אחרי 3 ימים אנחנו מגיעים לאיזה מקום, מקיפים אותנו עם מכונות ירייה, כמה מאות נהרגו שם, ואז אנחנו צריכים הלאה לצעוד הלאה. אז הלכנו שוב, הלכנו ברגל, כשהיה קטר, אספו אותנו לקרונות, אבל לא היה מקום בקרונות, אז אלו שלא היה מקום בקרונות, שמו אותנו בקרון הפתוח אחרי הקטר, בקרון של הפחם. תראו לכם, אני נוסע בקור אימים הזה, בקרון פתוח, היה לי שלג, יכולתי לאכול מספיק שלג. אלו שהיו בקרונות לא היה למה לשתות שום דבר. וממש ב-30 לינואר 1945 מגיעים למאוטהאוזן. ואז יוצאים ממאוטהאוזן, זה כבר היה בסביבת 10 באפריל, מה 3 שבועות, משהו לפני סיום המלחמה. הלכנו 3 ימים, 70 קילומטר לגונסקירכן. אני משתחרר בגונסקירכן ב-1945, 4 במאי. כמה ימים לפני זה, בסוף אפריל, הייתי בן 15. המקום שאני משתחרר זה כל כך נורא, אפילו אי אפשר אפילו לדמיין. מסביבי אלפי מתים, אף אחד לא קובר את המתים. ואני במצב, כל כך מצב נוראי ממש, מישהו בא ואומר לי, תשמע, הגרמנים ברחו,
אנחנו חופשיים, אלו שעדיין בחיים קצת יכולים לזוז, כולם הולכים לכיוון למטבחים, לכיוון למחסנים לחפש אוכל. גם אני עם כוחותיי האחרונים מגיע איכשהו לכיוון למטבחים, ואני למזלי, נתה לי מזל שהייתי כל כך חולה הייתי, אני למזלי נופל, מתעלף, אבד את הכרה. אז אנשים מתנפלים על אוכל, הקיבה שלהם לא קלטה את האוכל. שוכבים שם מאות יהודים וכולם גוססים. אחרי כמה שבועות אני מתעורר באיזה בית חולים, עומדים בסביבי חיילים אמריקאים, רופאים אמריקאים, שואלים אותי איך קוראים לך, איך הגעת לכאן, לא זכרתי שום דבר. אחרי כמה ימים, כנראה התאוששתי קצת מהששת הגוף שלי, אני רואה הכל במקום, פתאום מסתכל פה על היד שלי, יש אפילו שני מספרים על היד, אז נזכרתי על הכל. אני ממש מגיע הביתה, לבית שלי, ממש בליל תשעה באב ב-1945. פגשתי את האח שלי, הוא היה אצל שכנים לא יהודים, אצל השכנים הטובים שלנו, והתחילו לארגן אנשים לעלייה לארץ. נכנסתי לבני עקיבא להכשרה בבודפשט, הייתי שם כמה חודשים, ובסוף לא הייתה ברירה, אז הבריחה הבריחה אותנו ב-1949 בינואר לצ'כוסלובקיה. עליתי לארץ עם אח שלי ב-1949, באונייה גלילה. כבר באונייה מגייסים אותנו לצבא ההגנה לישראל. אני הלכתי לתותחנים. אחרי שהשתחררתי מהצבא, אז באתי פה לניר גלים. פה המטרה הייתה להקים יישוב בארץ ישראל. קיבלנו תגבורת בגיוס עבודה מבני עקיבא, ופה הכרתי את אשתי. אחרי שאני עולה לארץ, נוסע לירושלים לחפש את הבירקל אחרי העצים, אני מגיע לשוק מחנה יהודה, אני רואה שלוקחים את הכדורים האדומים, שמים אותם בשמן, ואימא שלי אומרת, דובד, מה שאמרתי לך, בירקל, פה זה נקרא פלאפל. כל הזמן שאני עובר על יד הקרון הזה, תמיד אני נזכר שבקרון כזה אנחנו נסענו להשמדה, ואני ביחד עם המשפחה שלי. אז עוד לא ידעתי שזו פעם האחרונה שאני נמצא ביחד עם המשפחה שלי. היום אני בניר גלים עם כל המשפחה שלי, עם הבנות שלי, נכדים שלי, הנינים שלי. נכון שזה לא משלים, אבל בכל זאת באיזושהי צורה זה נותן הרגשה טובה.